שלום חברים, אז הטיפ היומי שלי להצלחה בחיים ובעסקים, משימות לא מבטלים, במקרה הטוב דוחים ומשלימים. קרה לכם פעם שעשיתם תוכנית שבועית שלכם, יש לכם כל יום משימות לעשות, לצורך העניין נגיד 20 שיחות כל יום ללקוחות, ונכנסו לכם בלטמים, דברים שהם בלתי מתוכננים. חברים, בלטמים קיימים לכולם, כל הזמן יש בלטמים, ולכן מה שאני מציע זה לא לבטל את המשימות, במקסימום לדחות אותם ליום אחר ולהשלים אותם. זה אומר שאם אתם צריכים לעשות 20 שיחות כל יום והיום לא יצא לכם לעשות 20 שיחות, מחר אתם עושים 40. זו הדרך להצלחה, משימות לא מבטלים, במקסימום דוחים ומשלימים. יום מקסים.